זה היה הרגע, זה רגע מכונן בחיים שלי, שפשוט התחלתי פתאום פשוט ללכת בחוץ ולהסתובב ללא שום מטרה. ההוויה קובעת את התודעה, הסיפור הזה. קודם זה מילים די גבוהות, אבל אני פרחתי, ובגלל שכל זמן הייתי עם עצמי, אז התחלתי להיענות לרמזים מהמציאות. כלומר, המציאות, המנוף מצביע אל הים, אני הולך לים. אני הולך לים, הולך לים, פתאום אני רואה כלב גדול שנופח עליי, אני נמשכתי כילד ואני לרוב נוטה לברוח ממישהו שנופח עליי, הלכתי אל הכלב. כלומר, משהו השתנה. קרה איזה משהו שבעצם אני לא הולך לפגישה, אני לא הולך לארוחה, אני לא הולך לעבודה, אני לא הולך לחבר, אני לא הולך למטרה, אני רוצה מ-A ו-N B. N B, בטח, ובטח ש-N C, וזאת D. זה כמעט רומנטי באורח חיים של... זה רומנטי. כאשר בלי להכיר של רוב האנשים... חוסר תכלית היום זה מעשה חתרני. במהותו. כי אנחנו מתוחלטים במהותנו, זה משהו שמגדלים אותנו.